צהריים טובים, קהילת עסק של אננס. אני לא יודעת למה זה עושה לי זום כזה, אני ממש רחוקה מהמצלמה, אבל זה עדיין עושה איזשהו זום. אני רוצה לדבר על למה באמת אנחנו משווקים. למה באמת כדאי, רצוי, צריך, חייבים לשווק. אז אני אראה פה אם אני יכולה לראות תגובות לפני שאני אתחיל, כדי שתוכלו להשתתף. הנה איילת, שלום. למה באמת לשווק? וכשאנחנו כאן בקהילת עסק של אננס, אתם כבר מכירים ויודעים שכשאני מדברת על שיווק, אני כנראה מדברת עליו ממקום אחר, מתוך נקודת מבט אחרת, ואני אשתף קצת על העבר שלי כארט דירקטורית ומנהלת סטודיו לפרסום, במשרד פרסום. אז לפני, זה אפילו יותר מ10 שנים, המחלקות האלה של שיווק ופרסום ממש כמעט עשו את אותה עבודה. ואנחנו יודעים ב10 שנים האחרונות שכמובן שזה השתנה, ויש לנו פרסום שהוא משהו אחר לגמרי, ושיווק שהוא משהו אחר לגמרי, כי יש לנו את הרשתות החברתיות. ולשווק ברשתות החברתיות זה שונה לחלוטין מלשווק כשאין רשתות חברתיות ומלפני 10-12 שנה. אז למה באמת לשווק? ושלום לכל מי מצטרפת אלינו. אז יש את התשובות הברורות, נכון? יש לנו עסק לנהל, אז ברור שאנחנו נרצה להביא לקוחות, אנחנו נרצה חשיפה, נכון? שיחשפו אלינו, אנחנו נרצה אולי לפרסם משהו שאנחנו עושים, נרצה למכור כסף, okay? למה אנחנו רוצים לשווק? אז ברור שאנחנו נזדקק לכל הדברים האלה. יש לנו בסך הכל עסק לנהל. אבל אם אני לוקחת רגע את מחלקת השיווק שלי בעסק, ומבינה למה היא באמת קיימת, וכשאני אומרת עסק, אני מדברת על עסק של אישה אחת, שאנחנו אחראים על כל המחלקות בעסק שלנו, גם על לתת את השירות, גם לדאוג לכל האדמיניסטרציה, גם לעשות את מחלקת המחירות שלנו, את מחלקת הפיתוח שלנו, וכמובן את מחלקת השיווק שלנו. אנחנו אחראים על כל המחלקות האלה, בן אדם, אישה אחת. אז כל המחלקות האלה, אם אני לוקחת את מחלקת השיווק ואת מחלקת המחירות, הן מחלקות שונות לחלוטין. מחלקת השיווק שונה לחלוטין ממחלקת המחירות. שונה במהות, שונה לפעמים גם באנשים. יש עסקים שמדובר באנשים שונים שעושים מחירות, ואנשים שונים שעושים שיווק. זה שונה במהות, ולמה אני אומרת במהות? כי שיווק בעצם זה להעביר את מי שאנחנו, נכון? את המסרים שלנו, את הזהות העסקית שלנו, מה מזוהה איתנו, מה היינו רוצים שיעבור הלאה, מה היינו רוצים שישתנה בעולם. והמחירות, מה התפקיד שלה, של המחלקה הזאת? לעשות בעצם את המהלכים ואת תהליכי המחירה, לעבור את המסע הזה עם הלקוח. לפעמים המחלקות האלה משתפות פעולה, לפעמים הן זקוקות זו לזו. אם יש לנו איזשהו קמפיין מסוים שאנחנו רוצים להריץ, אם יש לנו איזשהו מומנטום בעסק שאנחנו צריכים ממש את כל המחלקות שיעבדו ביחד, אם יש לנו איזשהו מהלך חדש בעסק שלנו שנרצה לקדם, אז אנחנו באמת נגייס עוד מחלקות, גם את מחלקת הפיתוח אגב. אז יש כמה מהלכים בעסק שלנו שאנחנו נעשה שיתוף פעולה בין המחלקות האלה, אבל לרוב, למה אנחנו באמת משווקים? לרוב אנחנו לא צריכים את המחלקה הזאת, אנחנו לא צריכים את מחלקת המחירות כי היא משהו אחר. אנחנו משווקים באמת, ותנסו רגע לראות, לשמוע את מה שאני הולכת לומר, ולראות אם זה מתקיים אצלכם בעסק. סביר להניח שכן, אם אתם פה בקהילה, ואם אתם לומדים ורוצים להיות עסק אחר, או עסק של אננס, עסק שמתפתח בצורה אחרת, אז בוודאי שהשיווק אצלכם, והשאלה היא למה באמת לשווק,
התשובה היא התפתחות. התשובה היא התפתחות עסקית, התפתחות מקצועית, התפתחות אישית. אנחנו רוצים להתפתח. אנחנו בוודאי רוצים להשפיע, כן, אנחנו רוצים להשפיע, אנחנו רוצים שישמעו את הרעיונות שלנו, אבל אייל, ואנחנו גם רוצים להתפתח. אז אם אני עונה על השאלה הזו, אחרי שככה אמרתי את כל שאר הדברים, למה באמת, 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 באמת לשווק, זה לא רק להביא לקוחות, זה לא רק חשיפה, זה לא רק לפרסם, זה לא רק למכור, זה כי אנחנו רוצים להתפתח. אנחנו רוצים להתפתח עסקית, אנחנו רוצים להתפתח מקצועית, ואנחנו רוצים להתפתח אישית. כן, אנחנו רוצים להתמקצע יותר, אנחנו רוצים, אפילו נקרא לזה, לצאת מהבינוניות הזו שאנחנו רואים כל הזמן מסביב כצרכנים, צרכני תוכן, צרכני שיווק של עסקים אחרים. אנחנו רוצים שבשיווק שלנו הוא ממש יאלץ אותנו להיות טובים יותר, להיות מעולים יותר, גם מועילים, אבל להיות מעולים יותר. אם אנחנו נתייחס לשיווק כאל מחירות, שאני צריכה לפרסם כל מיני דברים, אז בכל פעם שאני אפרסם או אשווק במרכאות, כי זה לא באמת שיווק, אז כמה כבר השיווק יכול להתפתח? כמה השיווק יכול להתפתח או כמה אנחנו יכולים להתפתח? אז תסתכלו על השיווק שלכם, גם קצת אחורה, חודשים אחורה, שנים אחורה. התפתחתם מאז, נכון? למדתם דברים חדשים, אתגרתם את המוח שלכם בדברים חדשים, עשיתם דברים חדשים, אתם רוצים להוציא מכם דברים חדשים. השיווק שלכם יכול להראות לכם ממש איפה הייתם, איפה אתם עכשיו, אפילו גם איפה אתם תהיו. Okay? אם יש לכם איזשהו חזון, אם יש לכם מהלכים מסוימים שאתם רוצים לקדם, אז אני חוזרת על זה, וזה חשוב לי, והיה חשוב לי לעלות כאן ללייב, כי אני נתקלת בלא מעט אי דיוקים, נקרא לזה, של מה זה שיווק. מה זה שיווק ומה זה מחירות ומה זה פרסום, וכשכל המושגים האלה מתבלבלים, אז ככה גם השיווק שלנו נראה, ככה הוא גם מרגיש, ואנחנו מרגישים שאנחנו צריכים לעבוד בזה, או לספק את הסחורה, או להיות באיזושהי תודעת חוב, שאנחנו חייבים לקהל שלנו, או חייבים לתת טיפים, או חייבים להסביר, או חייבים ללמד, או חייבים לתת ערך. כן, אנחנו לא. מה שאנחנו רוצים באמת להראות, או לשקף, או לבטא בשיווק שלנו, זה בעצם את ההתפתחות האישית, המקצועית, העסקית שלנו. אנחנו רוצים להיות טובים יותר, מעולים יותר, מדויקים יותר, חדים יותר. וזה מה ששיווק נותן לנו. בעיניי, אתם יודעים כבר שאני אוהבת שיווק, בעיניי הוא מתנה. בעיניי הוא מתנה לעסק שלנו, ובמיוחד כשזה ככה ברשתות החברתיות, ולא כמו מה שהיה עד לפני 12 שנים, יש לנו כאן מתנה. ואם אני מחברת את זה לאננס, ומה זה להיות עסק של אננס, אז עסק של אננס בהחלט רוצה לראות שינוי בעולם. הוא חזק, יציב, בטוח בעצמו, ורוצה להוציא את עצמו, לבטא את עצמו. כן, אנחנו רוצים להוציא מאיתנו כאנשי שירות, אנשים שנותנים שירות, אנשים שעושים ומטפלים את כל המחלקות בעסק שלנו בעצמנו. אנחנו רוצים להוציא מאיתנו את המחשבה שלנו, את האני מאמין שלנו, את הבשורה שיש לנו להעביר בעולם, את השינוי שאנחנו רוצים לראות בעולם. את כל הדברים האלה אנחנו נרצה להוציא בשיווק שלנו. כאן באמת גם האננס מאוד מחבר אותנו לערכים שלנו, לזהות שלנו, לעמוד שדרה העסקי, האישי שלנו, המקצועי שלנו. יש דברים שאנחנו לא נעשה, יש דברים שאנחנו לא נאמר, יש דברים שאנחנו נעבוד לפי אמות מידה מוסר שלנו, שאנחנו הצבנו, שאנחנו נוהגים על פיהן, ואת כל זה אנחנו נרצה להעביר בשיווק שלנו. השיווק שלנו מראה את האג'נדה שלנו, מראה את האני מאמין שלנו, הוא מראה כמה אנחנו גדלים ומתפתחים ומאלץ אותנו ומחייב אותנו אפילו לגדול ולצאת מהמקום הבינוני, לגדול ולהתפתח. כשאני מקשיבה לפודקאסט, כשאני קוראת ספר, כשאני עושה פגישת פיתוח, כשאני לומדת משהו חדש, כשאני עוברת משהו חדש בחיים שלי,
אני יודעת שמי שירוויח מזה זה גם הקהל שלי. אני יודעת שעוד אנשים מרוויחים מזה, כן, ומחובתי אפילו, להעביר את זה הלאה. ולכן אני ארצה יותר ללמוד, יותר להתמקצע, יותר לשאול שאלות, יותר להבין את התנועה שלי, יותר להוביל, יותר להיות בטוחה במה שאני אומרת, במה שאני עושה, כדי להעביר את זה הלאה. וזה האננס. האננס הוא זקוף, בטוח, יש לו כתר. הכתר לא אומר שהוא שחצן או יהיר, הכתר אומר אני יודע מה המקום שלי בעולם, אני כאן. ולא כל אחד יכול ליהנות מהפרי הזה, לא כל אחד ירכוש את הפרי הזה, לא כל אחד יבין את הערך של הפרי הזה. וזה בסדר, זה ממש בסדר, זה דווקא נותן לנו כבעלי עסקים, נותני שירות, הרבה יותר חופש לומר את מה שאנחנו רוצים. כי אנחנו יודעים מראש שזה לא יתאים לכולם. אנחנו יודעים מראש שיהיו רק אנשים, נקרא לזה מדודים אפילו, שימצאו בזה ערך, שימצאו בזה שינוי לחיים שלהם. ימצאו בזה דרך לעשות שינוי בחיים שלהם. אז האננס בעצם מראה לי שיש לי סנטר, יש לי גם פוקוס, יודעת לאן אני הולכת. מאוד ברור, אם גידלתם פעם אננס, תגדלו, לוקח לזה זמן, ואם גידלתם פעם אננס, אתם יכולים ללמוד כל כך הרבה על הצמיחה שלו, על המקום שיש לו בעולם, וגם כמה ענווה יש בו. זה משונה כזה להגיד פרי כזה חגיגי, הנה יש לי פה לידי, כזה חגיגי, ובכל זאת יש בו ענווה. יש בו ענווה, אין בו שחצנות, הוא לא צועק, תראו אותי. אם אתם הולכים ככה לדוכני פירות, אתם רואים אותו עומד באמת זקוף, בטוח במקום שלו, ובאמת אומר, לא כל אחד ירכוש אותי, לא כל אחד ימצא בעניין, לא כל אחד יבין את הערך לעולם שלו, לא כל אחד הוא לקוח אננס. ועדיין הוא עושה את זה מתוך ענווה, ובענווה הזו יש שקט, ובשקט הזה יש ביטחון. והביטחון הזה נמצא בשיווק שלכם. תעבירו אותו הלאה. למה באמת לשווק כדי לרכוש את הדבר הזה, את הביטחון ואת הענווה המקצועית והעסקית. Okay? זה לא רק להביא לקוחות, חשיפה, לפרסם, זה לא רק זה. Okay? זה ברור, יש לנו עסק לנהל, אבל זה לא רק זה, וזה גם לא מחירות. כן? מחירות היא מחלקה נפרדת שעומדת בפני עצמה, שהיא אחראית על דברים אחרים. בשיווק שלנו אנחנו אחראים להוציא את האננס הזה שיש לנו בפנים, את הרעיונות, המסרים, המחשבות, צורת המחשבה שלנו, דרך הביטוי שלנו, להוציא את זה החוצה ולהתפתח ולגדול ולהשתכלל ולהיות מקצועיים יותר וטובים יותר ומעולים יותר בשביל עצמנו והקהל שעוקב אחרינו. אז אני ככה אעשה סיכום כזה שאני לא נבלבל בעצם מחירות או פרסום עם שיווק, ניתן לו את המקום שלו, כי אנחנו רוצים לגדול, אנחנו רוצים להתפתח, ואם אנחנו מתחילים לבלבל את זה, שיווק עם פרסום או שיווק עם מחירות, אז כמה אנחנו יכולים באמת לגדול? תחשבו על זה. זהו, ואם יש פה שאלות על זה אני אסתכל. תודה לכם שהקשבתם לי, שיכולתי גם אני לבטא את זה ולהוציא ולסדר כאן איזה שהם בלבולים שמגיעים אליי בימים האחרונים. אתם כבר יודעים שכשאני עולה ללייב כנראה הגיעו מים עד נפש כזה, ואני רוצה להוציא את זה החוצה. ואני אפילו אחגוג איתכם את זה שאני מוציאה את זה מהסטודיו החדש. אתם מוזמנים באמת לבוא אליו, סטודיו ליזמות עסקית, וכאן אנחנו באמת מוציאים את האננסים החוצה, מוציאים את מה שיש לנו כנותני שירות, וגם אנשי תוכן הפכנו להיות, כן? אנשים שרוצים להוציא את התוכן שלנו החוצה, אז כאן זה מתרחש. זהו, אז תודה לכם שחלקתם איתי גם רגע כזה, ואני אסתכל שוב אם אני רואה שאלות מכם. בואו נראה. תודה למי שהצטרף אלינו, רואה את עיניו, אנסטסיה, מירב, אייל, ענבל, הלל, ענת, ענבל, אחרת, איילת. תודה לכם, ויאללה, תשווקו כמו אננס, לא צריך לצעוק את זה, עם שקט, עם ענווה, עם ביטחון, עם התפתחות אישית שלכם.